שלום שלום לכם, ערב טוב מהיכל העירוני הקריה באשדוד, משחק בין שתי קבוצות שתיאורטית יכולות עדיין לרדת ליגה. זמן לשחק כדורסל, אשדוד מארחת את נס ציונה ואשדוד בסיבוב שלישי גרוע מאוד, נדבר עליו אולי בהמשך. כדור ראשון אצל נס ציונה, אצל אדווין שמרים לוואט, והנה דרך טובה להתחיל משחק. שולדברנד עם שתי פעולות יפות, והנה עכשיו ניסיון שלו מרחוק, יונתן שולדברנד בכושר מצוין. הוא יכל לעשות פוסט-אפ, היום הוא לא עושה את זה. התחיל המשחק שאמר אותו נעימי. קודם להכניס אותו פנימה ולשחק עליו, זה לא היה. צריך לראות אותו כבר בדברים נוספים. כן, 4 נקודות ו8 ריבאונדים עד עכשיו לסולומון. תעשה לי את החיבור, למה חתכו אותו? מה ראית ממנו? מה אתה רואה ממנו? מה ראית שם? היא הייתה במשחק, ורק במשחק הזה, המגרש באשדוד היה מלא. היא הייתה במשחק שאני ופיני שידרנו יחד פה. אני ואתה היינו ביחד. אומר גם לזכותו של סואן בזמן החטיפה הזאת של פוקואן אדווין, והשערה לטל דן שגומר את זה בדנק. הוא הסביר שהנגיעה הייתה רק בחישוק, וכל עוד השחקן המגן לא נוגע בכדור עצמו אלא בחישוק, זאת נקודה, ולא שתי נקודה. וואו, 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 צרות צרורות בינתיים לנס ציונה. איזה זה מבוא. האויב של הטוב זה הטוב מאוד. זה צביק היום אחד קם בבוקר ואמר, אני לא רוצה אותו פה. גם סואן לא בדיוק פקטור מרכזי היום. הנה תומאס, נניח שתיים קלות מדי ולא הגיוניות. היום ונורא. לטעמי לפחות, המון עיבודים, קבלת החלטות. הוא שחרר את רוב התחמושת שלו במשחק הבכורה. הופה, הופה, עסק יל מהפינה. צולף את זה. הגיעו לפה שני שחקני NBA, הוא ורובינזון. עזוב רגע את הוותק. שימו לב רגע שנייה אחת, ארז, כבר נשלים את זה, כי עוד שתיים וריח של פסק זמן כבר כמה דקות באוויר. אבל גם רמת ההגנה פה אחרת. אבל בגדול, אז... בגדול אתה צודק, אולי בניגוד לרובינסון, אופה, עסק יהיה לעוד אחת מהפינה, ואנחנו שוב בתשע הפרש. גארט נלחץ שם לפינה, וכמעט מאבד, הומן מתחיל, עולה. עם הלוח, לא טוב, גארט לריבון התקפה, וזה עולה לנס ציונה ביוקר. לא לריבון, כדור של מומנטום. אשדוד במחצית השנייה די חלשה, בכל הנוגע לתפוקה ההתקפית שלה. 15 נקודות ברבע השלישי, 11 בלבד ברבע האחרון, והנה איבוד כדור של סואן. וואט לאדווין, סלווה עבירה, לא נגמר עוד. משחק. קרב הישיר בין נס ציונה לקריית גת כבר די ברור. סואן עכשיו עם מסירה גדולה ועבירה בלתי ספורטיבית. אוי ואבוי. שזה נכון. איזו שטות של נכון. נס ציונה. כן. זה עבירה החמישית שלו? לא. והיה קמרון, קמרון ג'ונס, והיה שם דיימון סימפסון, והיה מאמן אחר, והיה מס... ויש פה מיטשל וואט לסל ועבירה, וטל דן אומר, אם זה לא בלתי ספורטיבי, אז גם הקודם לא. שוב בצד המסך, גון ישראלי עם אוזניה שומע את השידור שלך. ותראו בינתיים בפינה את הזריקה הזאת של פוקואן אדווין. רק 3 הפרש. אדווין מוסר את זה לטל דן. לך אותו לקו. לא נכנס. שולדברנד מתקשה להשתלט על זה. נעים עם איף אחת. לא נכנס. איזו החלטה גרועה של יובל נעימי לקחת את השלשה הזאת. יש עוד זמן. בואו נראה מה עושה נעימי עכשיו. מאיף שלשה. זה לא נכנס, דן לריבאונד, יש נקודות ויש גם פסק זמן, 3 הפרש, אסקה, סקוורר, לא טוב, טל דן לריבאונד, זה כבר לא ישנה שום דבר, גם לא הניסיון הזה של אדווין, סיום המשחק, אשדוד מנצחת, שורדת, נס ציונה בצרות צרורות, היא סוחבת עכשיו את כל הטבלה, על הכתפיים. הופ, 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 הופ.